אהלן, שוב שלום. אנחנו שוב נפגשים פה לדבר קצת AWS. מי שלא ראה את הפודקאסט הקודם שלנו, שמי רפאל, סולושן ארכיטקט בחברת מידלינק, ביזנס פרטנר של AWS. ואיתי נמצא שלומי. אהלן שלומי. אהלן. מה נשמע? אני בטוב, תודה. תודה שהזמנת אותי, שוב. שוב, תודה שבאת שוב. כיף להיות פה שוב. אז מי שלא ראה את הפודקאסט הקודם שלנו, בוא ספר קצת על עצמך. אז שמי שלומי, אני ארכיטקט בכיר במגזר הציבורי ב-AWS. עוזר לשותפים כמוכם, כמו מידלינק. אנחנו עובדים לא מעט ביחד. נכון. כן. אז למעשה, בפודקאסט הקודם שלנו דיברנו על Well Architected Framework, ואיך ניגשים ל-AWS, איך עובדים נכון ב-AWS, וזה מחולק, דיברנו על פילרים, דיברנו על שישה פילרים, ואחד מהם הוא Security, נכון. פה אנחנו רוצים קצת לצלול, לתת יותר Deep Dive לעולם ה-Security. עכשיו, עולם ה-Security הוא עולם שהוא נכון לכולם. הוא נכון ל-AWS, הוא נכון גם אם אני רץ ב-Private Cloud או ב-On-Premise. אז מה באמת שונה? איפה ניתן את ההבדל בין העולם של AWS Cloud לעולם אחר בעולם הזה, בנושא הזה של Security? אז קודם כל זה נכון, יש הרבה מאוד עקרונות Security שהם עקרונות אגנוסטיים. יש לא מעט כאלה. כשאתה מערך את ה-workload שלך ב-AWS, יש בעצם חלוקת אחריות בינך לבין AWS, גם בהקשר של ה-Security. זה נקרא Shared Responsibility Model, והוא מגדיר בעצם למה כל צד אחראי. ככל שתבחר שירותים יותר מנוהלים, לדוגמה, אתה יכול להוריד מהאחריות גם של התפעול לצורך העניין, אבל גם של ה-Security, להוריד את האחריות ממך כלקוח, ולהעביר אותה אל AWS. ובצורה הזאת לשפר את הסקיוריטי. זאת אומרת, זה לא רק שיפור ברמה האופרטיבית שיש לי פחות דברים לגעת בהם, כי השירות הוא מנוהל. זאת אומרת שגם חלק מהאחריות על השירות הזה עוברת ל-AWS, וככה אני מקבל עוד עזרה, אני אומר את זה, מתוך AWS בשימוש של אותו שירות. נכון. עכשיו, מעבר לזה, גם בחלק שלך, שבו אתה כלקוח אחראי על הסקיוריטי, AWS נותנת שירותים ומאפשרת לך לנהל את הסקיוריטי של ה-workload שלך בצורה נכונה וטובה, כולל best practices רלוונטיים. חלקם באמת יהיו best practices שהם כלליים לסקיוריטי, אבל הם חשובים, והם חלק מהמתודולוגיה לצורך השלמות, ובעצם אנחנו רוצים לוודא שאנחנו עדיין עובדים לפי עקרונות פונדמנטלס של סקיוריטי, וחלק הם באמת יותר ספציפיים לענן. כמו כן, יש בענן גם בעצם יכולות חדשות, שלדוגמה אוטומציה ברמה הרבה יותר גבוהה מהעולם הישן. את היכולות האלה ניתן לנצל, או רצוי לנצל, על מנת לשפר את מיצוב הסקיוריטי שלך. בעצם, מצד אחד גם הלנדסקייפ טיפה השתנה, ומצד שני יש גם יכולות חדשות שאפשר לשפר אותן על מנת לשפר את מיצוב הסקיוריטי. חשוב לומר, העולם הזה הוא תמיד בתנועה. זאת אומרת, ההאקרים, מי שרוצה לפרוץ אליך, תמיד משתפר, וגם אתה צריך תמיד להשתפר, ו-AWS זה על ידי שימוש אותם שירותים, עוזרת לך גם להשתפר on the fly, כי הם משפרים את זה מהצד שלהם, וגם בעבודה המשותפת. אז בחלק של AWS של ה-Shared Responsibility, כמובן ש-AWS עובדת בצורה constantly, כל הזמן, על הנושא הזה. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא one time, וגם בצד של הלקוח, ה-Well Architected Best Practices מגדירים תהליכים שהם continuous review. זה אגב נכון לא רק לסקיוריטי, זה נכון באופן כללי, שבעצם העולם הוא עולם דינמי ועולם חי, ואנחנו כל הזמן מתעדכנים, מעדכנים ומשפרים. מעולה. אז בתוך העולם הזה יש לנו, כל מה שקשור בסקיוריטי, יש גם best practices שקשורים לסקיוריטי. ואני רוצה שקצת נצלול לשם יותר. אז מה למעשה ה-best practices בעולם הזה של security? אז
יש לא מעט, הם מחולקים לשבעה אזורים, עוד מעט נזכור אותם. חלקם באמת דיברנו על דברים שהם טריוויאליים וחשובים, מול דברים שהם ספציפיים. בואו ניקח אולי שתי דוגמאות, אני חושב שזה יעביר את ה... ימחיש, כן. אז יש לנו best practice שאומר, use strong sign-in mechanism. על פניו מאוד טריוויאלי, זה גם כבר אני שומע MFA ברקע כשאומרים strong sign-in mechanism, שזה דבר שהוא די, הייתי אומר, מתבקש. ויחד עם זאת, באופן מפתיע, כשאנחנו מסתכלים על העולמות הישנים, לא כולם מיישמים את זה בכל המקומות. אז הנה דוגמה למשהו שהוא נמצא שם ברשימה, באמת לוודא שאתה טיפלת בנקודה הזאת נכון. לעומת זאת, יש best practice שגם הוא לא ענני פרסה, אבל הוא בעצם הרבה יותר קל ליישם אותו בענן. הוא מדבר על provision compute from hardened images. זה בעצם קונספט שאומר שהמכונות שלי הן לא מכונות חיות, זאת אומרת, אני לא מעדכן את התוכנה שעליהם בצורה שוטפת ומתפעל אותם, אלא בעצם אני מייצר את האימג' של המכונה בצד, ואני משתמש במכונות עם אימג'ים שהם אימיוטבל. אני בעצם עושה סוג של shift left. ואז בעצם במערכת הפרודקשן שלי אני מחזיק רק מכונות שהן אימיוטבל, הרבה יותר קל להגן עליהם, הקונספט הוא הרבה יותר קל להגן, הרבה יותר קל להשתחזר, לפעמים זה גם קורה בצורה אוטומטית, זאת אומרת קומפיוט הוא לאו דווקא מכונות, יכול להיות עולות, יורדות, קונטיינרים, באים, הולכים, הרעיון זה שאני מייצר איזשהו hardened image באיזשהו פקטורי שיש לי שם את כל הקונטרולים, ובעצם מרים את המכונות מאותם אימג'ים, וכל זה קורה באוטומציה. אז זה דוגמה ל-best practice שהוא מאופשר על ידי הענן, ובעצם תורם לא מעט להבטחת, במקרה הזה זה מדבר על הבטחת המכונות של הריסורסס של הקומפיוט, כן. הזכרנו את כל מה שקשור באמת ל-sign-in mechanism, זה דבר, כמו שאמרנו, הוא דבר מאוד טריוויאלי, אבל יש ייחודיות בכל הקשור ל-AWS Cloud, למה שנקרא Identity Management. כן, אז בואו ניקח רגע, נתחיל מהנושא היותר טריוויאלי, שזה באמת Identity של אנשים. כאן ההמלצה של ה-Well Architect לעבוד עם IDP מרכזי, IDP הארגוני בדרך כלל, על מנת שלאנשים תהיה את אותו Identity ולא יהיה פרגמנטציה של Identities בארגון. אבל אם ניקח את זה שלב קדימה, גם מכונות לפעמים, או משאבי קומפיוט שונים, או אפילו סרוויסס מנוהלים, לעתים נדרשים לבצע פעולות בענן, ואתה רוצה לתת להם את ההרשאות הנדרשות לכך, והדרך לעשות את זה היא באמצעות identities זמניים, או credentials זמניים, שאותם אתה מצמיד לריסורס. לדוגמה, אני ארצה שמכונה מסוימת תוכל למשוך הודעות מתור או לגשת לסטורג' מסוים. אני לא ארצה שמהמכונה מסוימת יוכלו להגדיר מכונות נוספות. אז אני בעצם יכול לבנות את אותו פרופיל הרשאות ולהצמיד אותו אל המכונה עצמה, ובעצם באותה, אל המכונה הווירטואלית כמובן, ואז בעצם באותה צורה שמשתמש שמתחבר מ-IDP, מקבל credentials זמניים ומקבל permissions לעשות את הפעולות, גם כל מה שרץ על אותה מכונה יוכל לבצע תהליך דומה של שימוש ב-credentials זמניים, והתחברות בעצם לרול שמגדיר את ה-permissions שלו, את ה-policies שלו. כל הניהול הזה הוא בשירות שנקרא IAM, הוא בוודאי שירות AWS ייחודי. הקונספט הוא לא דבר יוצא דופן, אבל צורת האימפלמנטציה פה ייחודית, כן. אז למעשה, יש לנו את ה-identity שבו אני מנהל את היוזר, אותו IDP שהגדרנו, ויש לנו את הרול בצד ה-AWS, ששם אנחנו מנהלים את סוג ההרשאה, ואז אנחנו עושים את ה-attachment בין אותו יוזר, במקרה של IDP ה-personal user, לבין הרול שהוא יכול לבצע פעולות, וכשאנחנו מדברים משין למשין, אז למעשה יש לנו את הרול של המכונה, שאני יכול להצמיד אותה עם אותן פעולות, סט פעולות שיכולה לבצע אל מול
סרוויס או כל דבר אחר שהיא צריכה להציע כן. בצורה כזו. וכמובן שנכנס פה נושא של Least Privilege, שהוא למשל עיקרון מאוד מאוד נפוץ בסקיוריטי באופן כללי. זה לא ייחודי לענן, העיקרון של Least Privilege, אבל זה עדיין עיקרון חשוב, והוא חלק מה-best practices והמתודולוגיה, כאשר בעצם אתה אורז את כל ה-best practices האלה שהזכרנו כרגע, פלוס נוספים, תחת הנושא הזה של Identity and Access Management, כן. ב-AWS גם מספקים כלים של Security שקשורים גם ל-Least Privilege וכדומה, אבל בכלים אנחנו ניגע אנחנו נדבר על כלים עוד רגע, לא כן. נצלול אליהם קצת לעומק, אבל לא כרגע, אבל כן חשוב להכיר וחשוב כן, כמו שאמרתי, בחלק של האחריות הלקוח בשארד רספונסיביליטי מודל, AWS מספק את הכלים על מנת שהלקוח יוכל להגדיר ולממש את אחריותו ואת בעצם המנדט שלו לדאוג לסקיוריטי בתחום שהוא אחראי עליו. מעולה. אז למעשה דיברנו על שניים. יש עוד אזורים ששם אנחנו יכולים וצריכים לגעת בעולמות האלה של סקיוריטי. כן. אחד מהם הוא detection. כן, אולי בוא באמת נעשה סקירה על אזורי הסקיוריטי, אל ה-areas שהם מורכב הפילר, אתה זוכר, דיברנו על 6 פילרים ב-Well Architected, אחד מהם זה סקיוריטי, ואז מתחתיו יש areas, בוא נדבר קצת על ה-areas תחת הסקיוריטי, אז בעצם Identity and Access Management דיברנו קצת, יש area של detection, שבעצם אומר איך אנחנו מזהים גם איבנטים וגם קונפיגורציה או vulnerabilities, או בעצם גם incidents וגם findings. בסדר? אז יש לנו בעצם, זה אזור של best practices, אז יש גם כלים שתומכים בזה. אזור נוסף מדבר על infrastructure protection, שמדבר גם על הגנה על רשת. זה נושא מאוד מאוד traditional, firewalls וכדומה. Network firewalls, security groups. security group זה אגב דוגמה מצוינת למשהו שהוא ייחודי לענן. כי firewall ומיקרו-סגמנטיישן זה נושאים שהם, הייתי אומר, די אוניברסליים. מעבר לזה, וכמובן שאנחנו תומכים בזה ומעודדים את זה, את השימוש בפיירוול, בין אם זה פיירוול מרכזי, בין אם זה פיירוול כזה או אחר ביציאות ובכניסות, ואפשר לדבר גם על איזה פיירוול, אם זה AWS או third party, ושוב, כמו שאמרתי, אנחנו פחות מכתיבים באיזה להשתמש, אבל כן חשוב שתשתמש. חשוב שתשתמש, בדיוק. נכון. אז זה הנושא של Network Security, ומעבר ל-Firewall, אז יש גם את הנושא של Security Group, שזה בעצם קונספט AWS שאומר, על כל נקודה שמתחברת לרשת ומקבלת IP, בגדול, אתה יכול להגדיר עם מי הנקודה הזאת יכולה לתקשר. זה נקרא Security Group, וזה מאפשר לך לבצע מיקרו-סגמנטיישן, זה נחשב חלק מה-workload, זאת אומרת, כשאתה כבר מגדיר את המייצר... כשאני מייצר מכונה, אני מייצר security group, שהיא יכולה לגשת, מאיפה אני יכול, אם אני יכול לגשת אליה, ומאיפה, או היא מסרוויס אחר יכול לגשת אליה. אנחנו מדברים פה על מכונות, אבל זה לא רק מכונות. כן, כן, נתתי כדוגמה. גם אם אנחנו ניקח, זו דוגמה טובה, גם אם אנחנו ניקח למדה, שזה שירות סרברלס, הכוונה ללא מכונה מתחת. מה זה אומר ללא מכונה מתחת? זה אומר שהמכונה היא בחלק של AWS בשארד רספונסיביליטי מודל. אני לא צריך לייצר קונפיגורציה למכונה, אני לא רואה אותה, אני פשוט, יש לי קוד שיושב בתוך הלמדה, אתה חי על הקוד שלך בגדול. נכון. אבל גם הקוד הזה, אם הוא רוצה עכשיו לדבר עם משהו רשתי, עם דאטאבייס, עם האינטרנט, עם whatever... אני צריך לאפשר לו לעשות את זה. אתה צריך לאפשר ואתה צריך להגדיר עם מה הוא מדבר. זה אותו security group, שמאפשר לך לעשות מיקרו-סגמנטיישן. אז זה נושא של network protection. יש גם compute protection תחת infrastructure protection, תחת ה-area הזה. הוא מדבר גם על בעצם איך אני מגן על משאבי compute. דוגמה יכולה להיות זיהוי vulnerabilities בקומפיוט, וכן הלאה וכן הלאה. בקומפיוט, בדיסק, גם פה, חשוב לציין, AWS נותנים את הכלים כדי
למצוא את אותם vulnerabilities. זה די משהו שאפשר להגיד על כל סעיף וסעיף, עכשיו אנחנו נדבר על הכלים, אבל כן. אריה נוסף, אז בעצם הזכרנו עד עכשיו detection, דיברנו על infrastructure protection, מקודם דיברנו על identity and access management. אבל יש לנו גם נתונים, יש לנו דאטה. יפה. צריך להגן על הדאטה. נכון, דאטה פרוטקשן. כל מה שמדבר על classification של דאטה, ההגנה עליו בטרנזיט וברסט, שזה בעצם שם אחר להגיד encryption. נכון. וגם פה יש אסטרטגיות encryption וניהול מפתחות וכל העולם הזה. ועד עכשיו בעצם אנחנו מדברים בעצם על הרכיבים. אבל אם נעלה רמה אחת למעלה, אז יש לנו גם application security. כשאנחנו מדברים על application security, למעשה אנחנו מדברים על התהליכי, אם אני אקרא לה SDLC, תהליכי הפיתוח, ואיך אני מגן על הקוד שלי ותהליכי הפיתוח, נכון? ועולמות למעשה ה-CI/CD pipeline שלי. נכון. נכון. וגם שם AWS נותנים לנו את היכולות, נותנים לנו guidelines גם, איך נכון לעשות את זה בעולמות ה-AWS. כן. נכון, אז תיארת את זה נכון, Application Security אכן מדבר על העולם הזה שהוא בגדול Software Development Life Cycle, מקצה לקצה. ויש לנו area נוסף, שהייתי אומר לך הלוואי שלא נצטרך, אבל תכף נראה. אבל חשוב לגעת בו. חשוב לגעת בו, וזה Incident Response. Incident Response מדבר על איך אנחנו מגיבים לאינסידנט, וזה מתחיל הרבה לפני, איך אנחנו מתכוננים לאינסידנט, איך אנחנו מנטרים אינסידנט, איך אנחנו מכינים כלים מראש לפורנזיק, מהרמה הטכנית, בין אם זה תהליכים אוטומטיים, ועד הרמה העסקית, זאת אומרת כולל תהליכי אסקלציה וכן הלאה. עכשיו אני אמרתי שלא נצטרך, אבל בתכלס ההמלצה היא כן להצטרך. מה הכוונה? אוקיי. יפה. אחד מה-best practices של incident response אומר, תדאג שיהיו incidents. בעצם, אני אנסח את זה קצת אחרת, תתרגל את ה-incidents. יש עולם שלם שנקרא chaos engineering, שבעצם אומר, שאני מזריק failure injection לתהליך, זה באמת לסופר מתקדמים, אבל גם מי שלא עושה את זה בצורה ממוכנת ואוטומטית, הרעיון של אל תחכה למתי שיהיה אינסידנט, כדי לבדוק את האינסידנט רספונס שלך. נכון. עכשיו, למעשה, אני רוצה לסכם את זה, אני מגדיר את זה ככה, שעולם הסקיוריטי הוא בצל. אתה מייצר שכבות, אתה מייצר קליפות, שבהם אתה רוצה להגן על האפליקציה שלך, ה-workload שלך, whatever, אתה מגן בשכבות, כל פעם אתה נכנס לשכבה יותר פנימית, יותר פנימית, יותר פנימית, ובמידה וכל זה לא עבד, או הצליחו למצוא את הברידג' ולהיכנס, תהיה מוכן ותדע איך להגיב, וזה אותו incident response שאנחנו דיברנו עליו עכשיו. כן, ובשאיפה שאתה תפגוש את ה-incident response אך ורק בתרגולים. נכון. אבל אתה צריך לתרגל. אבל צריך להיות מוכן, תמיד תהיה מוכן. כן. היה מוכן, היה מוכן, זה הנה, תרגמנו לעברית את ה-best practice של... כן. אז בואו נדבר קצת על Security Services, אוקיי? דיברנו, נתנו דוגמאות, אמרנו, נגענו במקומות, ב-areas, אמרנו ש-AWS מספקים לנו כלים, אז יש Services, את Security Services ב-AWS, בואו תן איזה משהו ככה שאתה חובב שלו, בעולמות האלה. אז אני דווקא אקח אותך למשהו שהוא פחות מצפים לו, כי כשאתה מדבר על... אני אבחר לדבר על קוגניטו. אוקיי. קוגניטו זה שירות שמאפשר לך לנהל משתמשים, אבל לא משתמשי AWS, אלא משתמשי האפליקציה שלך. שבעצם אם אני עכשיו מפתח אפליקציה ואני ארצה לנהל את המשתמשים שלי, בין אם זה משתמשים שיושבים ב-IDP מסוים, או בין אם זה משתמשים שהם נרשמים, כולל תהליך הרג'יסטרציה, AWS נותנת לי שירות שמאפשר לי לשלב בתוך האפליקציה שלי את כל הנושא של תהליך הרג'יסטרציה ותהליך ההזדהות, שזה בעצם שירות שהוא לא הבטחת הענן עצמו, אלא יותר שירות שהאפליקציה שלי משתמשת בו.
ולכן אני בחרתי להעלות את הדוגמה הזאת, כדי להראות גם זווית שהיא לאו דווקא זווית של הבטחת הענן. כן, אבל היא כן יוצרת לך איזשהו מקום של סקיוריטי. א', אתה בהפרדה בין משתמשים ב-IDP הארגוני כמשתמשים ארגוניים, לבין משתמשי האפליקציה, זאת אומרת, כבר עשית פה הפרדה, וגם היא נותנת לך לנהל את המשתמשים שלך בצורה מאובטחת על ידי user password, כל מה שקשור לאותנטיקציית המשתמש וכדומה, שזה גם אתה רוצה לדעת שהמשתמש הוא משתמש ולא מישהו שהוא... בוודאי, יש גם תמיכה באנונימוס יוזרס, אבל ההפרדה שתיארת פה היא מאוד מאוד חשובה, כי אם יש לי חברה שבעצם מחצינה איזשהו אתר, איזשהו שירות ללקוחות העסקיים שלי, יש את ה-IDP, את ה-Identities של עובדי החברה, או לצורך העניין של הסיסטם אדמין והדבלופר שעובדים בענן, ויש את הלקוחות שלי, אני בוודאי לא ארצה לערבב ביניהם. נכון. ולכן... מה גם שאני כמשתמש בתוך החברה, יש לי איזשהו רול מסוים של פעולות שאני יכול לבצע. למשתמש אפליקטיבי, יש את הרול של האפליקציה שהיא יכולה לבצע. נכון. וזה חלק מאותה הפרדה חשובה שאנחנו רוצים לעשות. אז אנחנו מדברים פה בשני המקרים על ניהול משתמשים, אבל זה עולמות שונים. זה משתמשים שונים וזה עולמות שונים. פה אנחנו מדברים על משתמשים אפליקטיביים, ומקודם דיברנו על משתמשי הענן, והנה הבאתי לך דוגמה של שירות אבטחה, שהוא לאו דווקא אבטחת הענן, אלא אבטחת האפליקציה שלנו. כן. אוקיי, עכשיו בוא ניקח עוד דוגמה לשירות שהוא דווקא שירות של אבטחת הענן. אז בוא, נזכרנו קודם נושא של Data Protection, אז בוא נדבר קצת על מפתחות הצפנה. אז יש לנו שירות שנקרא KMS, Key Management System, שמאפשר לך לנהל מפתחות הצפנה, בגדול בשלושה סוגים. אתה יכול להחליט שאתה נותן ניהול מלא ל-AWS, אתה בגדול, מה שנשאר לך להגיד זה, אני רוצה להצפין את זה, כאשר AWS תטפל במפתחות, AWS תעשה הוראות הרוטיישן, AWS תדאג שהמפתח תמיד יהיה זמין וכן הלאה. אז בעצם מתבקש, רגע, אם AWS עושה הכל, אז רגע, אז מה אני בעצם מרוויח מזה? יש לי בעצם את כל הבקרת גישה למפתח. אני עכשיו יכול לדעת, יש לי לוגינג ובקרת גישה למפתח, מי ניגש למפתח, למי אני נותן גישה למפתח. אז זה מצב שבו אני מאפשר בעצם ל-AWS לנהל עבורי את המפתח. יש אפשרות נוספת שבה אני מביא את מה שנקרא את ה-Key Material מהבית. כן. מתי אני ארצה להשתמש בדבר כזה? אני ארצה להשתמש בדבר כזה כאשר יש עליי איזושהי רגולציה שנוגעת לנושא הבטחת המפתחות. דוגמה. אז זה מצב שבו אני בעצם את ניהול ה-Key Material, אני בעצם מעביר לצד שלי של הלקוח ב-Shared Responsibility מודל. אז זה אומר שמצד אחד יש לי שליטה על ה-Key Material, זאת אומרת, יש לי שליטה על ה-seed שממנו נבנה המפתח. מצד שני, אני אחראי עליו. יש לך אחריות על מה שנקרא, איפה המפתחות של הצוללת. איפה המפתחות של הצוללת, בדיוק. בדיוק. אז כן, יש הרבה מאוד שירותי סקיוריטי. אולי אני אזכיר עוד אחד, אבל אני רוצה לדבר גם על CloudTrail, אבל לפני זה אני רוצה לעשות איזושהי לעלות רגע ל-20,000 רגל ולדבר שנייה על מה זה בעצם ה-control plan של AWS. אוקיי, חשוב. כן. בעצם ב-AWS כמעט כל דבר זה API, ב-control plan. אנשים לא יודעים, כן, מאחורי הקלעים, כל פעולה שאתה תבצע ב-AWS, מאחורי הקלעים יש איזשהו API call. כן, מה זה בעצם AWS? זה Amazon Web Services, נכון? מאחורי זה יש API, ואני לא מדבר על ה-API של המערכת שלי, של האפליקציה שלי, של התוכנה... API בבקבון של AWS מאחורי הקלעים. ולמעשה כל פעולה שאני עושה ב-AWS, פעולה שהיא משנה את התשתית, או כשאני עובד מול ה-control plane של AWS, בעצם יש מאחורי זה API, ואני יכול כל דבר כזה, אני יכול בעצם
גם לוודא את הפרמישן שלו, גם להחליט מתי כן, מתי לא, מה שנקרא Identity and Access Management, גם to log it, בעצם יש לי בעצם תיעוד מלא של מי עשה מה מתי, אבל עכשיו אני אקח את זה יותר רחוק, כי אני בעצם כבר, ואני אחבר את זה לקונספט שנקרא Infrastructure as Code, כאשר בעצם יש לי קוד שמגדיר לי את הקונפיגורציה ב-AWS, אז הקונפיגורציה שלי, ברגע שאני מתייחס אליה כאל קוד, אז אני גם יכול לחזור אחורה בזמן, לראות מה השתנה, מי שינה מתי. תחשוב על אותו טכנאי שיורד לדאטה סנטר עם כבל, ותקע אותו במקום הלא נכון. אוקיי? אז אם אתה מסתכל בעולם של AWS, אז API call, שאתה יכול לנטר אותו, אתה יכול להרשות אותו, אתה יכול לא להרשות אותו, אתה יכול לחזור אחורה, להבין מה קרה, לחזור אחורה, אז יש פה, שוב, בעולמות, אם אתה מיישם נכון, את הנושא של Infrastructure as Code, אז זה בעצם נותן לך יכולות Security לא קטנות. נחזור חזרה ל-CloudTrail, כי דיברנו על כלים, CloudTrail, API, כן. כן. CloudTrail זה הלוג שבו נרשם לך כל ה-API calls שפנו ל-control plane של AWS בחשבון שלך. למעשה, מה שהוא בא להגיד לי, שיכול להיות שבוצעת פעולת API שאני לא רציתי שתבוצע, והוא יכול לנטר לי אותה. כל פעולת API, או מישהו שעשה טעות, או יציע ריסורס שאני לא מודע אליו, או כל דבר אחר, נעשה ב-API, וזה יכול להיות מוצף למעלה. כן, בוודאי. על ה-CloudTrail יש לנו גם שירותים שמסתכלים על ה-CloudTrail, ויודעים לזהות אנומליות, ושני קונפיגורציה שהם לא רצויים. בעולם הזה בעיקרון, אם אני אנסה לחלק את הקונטרולים, אני אנסה לחלק אותם לשניים. אחד זה יהיה Preventive Control. לדוגמה, אני לא ארשה למשתמש מהסוג הזה והזה, להקים ריסורסים כאלה וכאלה, לשנות לי ראוטינג טייבל ולעקוף לי את ה-firewall לדוגמה. אוקיי? אז אני אמנע על ידי זה שאני אבצע פעולה שהיא Preventive, ואני אתן הגדרה שהיוזר הזה לא מורשה לבצע את הפעולות האלה. לעומת העולם הזה של ה-Preventive, יש גם את העולם של ה-Detective. נכון. כאשר בו אני ארצה לזהות פעולות, או דברים שהתבצעו, בצורה שהיא לא עולמת את הפוליסי, או מייצרת לי איזושהי vulnerability או איזושהי בעיה, ואז אני יכול גם לקחת אקשן, בין אם זה אקשן אוטומטי, או בין אם זה להציף אלרט. עכשיו, את אותו הבדל אנחנו גם יכולים לנהל אותו ברמת פתיחות של סביבה. יכול להיות שבעולמות של סביבות פיתוח אני ארצה לאפשר פעולות, אבל אני כן ארצה לקבל עליהם אלרטים. וזה גם משחק שאני יכול לעשות בין פרבנטיב לדטקטיב. ובעולמות של פרודקשן, אני הרבה יותר אקשיח את הסביבה שלי, הרבה יותר פרבנטיב, גם דטקטיב, אבל אני אמנע מהרבה יותר פעולות לא רצויות. זה חלק מיצירת סטנדרט שאני יכול לייצר אצלי בארגון. נכון, אז כמו שאמרנו, ארכיטקטורה נכונה היא תמיד תהיה טרייד-אופים נכונים, ויש לך פה באמת טרייד-אוף בין הקשחה של סביבה, ושתשים אותך במקום יותר נוח לתפעול מבחינת סקיוריטי, לבין סביבה שהיא פחות מוקשחת, יותר דינמית, אבל יותר מאפשרת למשתמשים. ובוודאי שבין פרודקשן לסביבות פיתוח או סביבות סנדבוקס, יהיו הבדלים בפוליסיז. נכון. וכאן נכנס כלי נוסף ש-AWS נותנת, כלי של אורגניזיישן, שמאפשר לך להגדיר בעצם איזושהי היררכיה של חשבונות AWS, ומאפשרת לך להציב פוליסיז שונים עבור יחידות שונות בארגון שלך, וככה תוכל לוודא שסביבות הפרודקשן שלך מוקשחות בצורה מסוימת, ויחד עם זאת לא איבדת את הגמישות שאתה נותן למפתחים. אז אני רוצה להוסיף על זה. אמנם לא תכננתי להזכיר את זה ולא תכננתי לדבר על זה, אבל כיוון שהזכרת את הנושא של אורגניזיישן, דיברנו על פוליסיס, יש את מה שקשור לכל עולם הלנדינג זון, הרבה שומעים אותו בכל המגזרים, ו-AWS לקחו את המושכות גם, בעולם הזה פעם תמיד זה היה מנוהל על ידי פרטנרים, לקחו את המושכות, הקימו אופן סורס שנקרא LZA, Landing Zone Accelerator, הוא פשוט מייצר לך את כל המעטפת, לבצע אוטומציות ולנהל ולשלוט בכל מה שקשור לאורגניזיישן שלך,
גם בעולמות של דטקטיב, גם בעולמות של פרבנטיב, גם בעולמות של יוזר אידנטיטי ויוזר מנג'מנט, בכל העולם הזה. אנחנו כפרטנרים עוזרים ללקוחות שלנו לבנות את אותו לנדינג זון, לבנות את אותם guard rails, כדי לייצר סטנדרט בארגון, וזה גם חשוב להזכיר וחשוב לומר ולדעת שזה קיים. ככה וקצת צלנו לזה, זה גם חשוב להכיר. טוב שהזכרת את הנושא הזה, לנדינג זון, זה באמת נושא שמדברים עליו הרבה, ויש סיבה טובה. אז קודם כל בוא נגיד מה זה לנדינג זון. לנדינג זון זה קונספט. מולטי-אקאונט סטרטג'י. מולטי-אקאונט סטרטג'י, נכון. הכוונה היא בעצם לייצר היררכיה ארגונית של מספר חשבונות AWS, ולהכיל עליהם את אותם Preventive ו-Detective Controls ו-Policies ארגוניים, על מנת לייצר לנו איזשהו Governance Framework. כשעושים את זה נכון, אז כבר עושים את זה כ-Infrastructure as Code, בצורה שהיא כבר מראש מתוכננת כ-Well Architected. זה נכון לא רק לסקיוריטי, אתה יכול להחליט שאתה מגדיר פוליסי, לא רק יכול להחליט, זה מומלץ. מומלץ. כן. להגדיר פוליסי של גיבויים למשל. אני רוצה לקבל התראה על כל ריסורס, על כל דאטה שיש לי שהוא לא מגובה. נכון, זה גם בעולמות של פרייסינג, של קוסט. אני יכול לייצר budget alert ברמת האורגניזיישן, בין אם זה באקאונטים, בין אם זה מה שנקרא אורגניזיישן יוד וכדומה. נכון. כן חשוב להבין ולזכור שיצירת פלטפורמה כמו לנדינג זון וכדומה יוצרת את מה שנקרא ההכנה למזגן כדי לתת לארגון לנהל נכון את המשאבים בתוך החשבונות שלו. עכשיו, האוטומציה הזו, מה שהיא נותנת גם, היא נותנת ברגע שתעלה אפליקציה חדשה, תצרף חשבון חדש, תייצר משהו חדש, באופן אוטומטי הוא יורש את אותם preventive control, את אותם detective controls, כשאתה שמת ויצרת לך כאיזשהו סטנדרט ארגוני, ואתה לא צריך כל פעם לנהל את זה מחדש בכל חשבון בנפרד, בכל אפליקציה בנפרד, שזה גם משהו שחשוב מאוד מאוד להבין ולהכיר. מהצד שלנו כפרטנרים, אנחנו פה כדי לעזור ללקוחות שלנו גם לתכנן את זה וליישם את זה. אנחנו כן, כמו שאמרתי, משתמשים ב-LZA של AWS, וזה מוצר ופתרון. זה סולושן, כן. זה סולושן, פתרון, שהוא נותן הרבה מאוד בצעידה קדימה לתוך העולם שלנו. הוא נותן סטארטינג פוינט מאוד מאוד גבוה, בעצם התחלה של תשתית governance ארגונית, בצורה שהיא well architected. כן, הכלי הוא זמין כ-open source, נהנה מתמיכה של AWS support. שזה גם מאוד מאוד חשוב. כן. אם יש בעיה, אתה לא תלוי במישהו כזה או אחר, אתה יכול לפתוח טיקט, AWS מטפלים בטיקט, אני יכול להודות שהיה לנו איזשהו פינג פונג ועזרת וכל מה שקשור לדברים שמצאנו ותיקנו יחד ב-LZA, בכל מה שקשור לריג'ן הישראלי, שהוא ריג'ן ככה בחיתולים ועדיין הוא צומח. אימצנו אותו, לא, הריג'ן הישראלי הוא ממש לא בחיתולים, הוא ריג'ן מפואר וגאווה ישראלית. הוא היה בחיתולים כשהתחלנו. הוא היה בעברו, כן. הוא היה בעברו, והיום רוב הוורקלודים שאנחנו מעלים עולים בריג'ן הישראלי, ועולים יפה ועובדים יפה בריג'ן הישראלי, וגם ה-LZA, הלנדינג זון, עובד נהדר בריג'ן הישראלי. אז זה סטארטינג פוינט מאוד מאוד חשוב. כן, בהחלט. טוב, אז רגע, דיברנו על סקיוריטי, דיברנו על best practices, דיברנו בכל העולם הזה של well architect. אם אני אנסה לסכם בעצם מה הדברים העקרוניים שדיברנו פה, אז ה-shared responsibility מודל זה הבסיס שממנו מתחילים, ככה מסתכלים על security בענן, כי חשוב בעצם להבין מה גבולות הגזרה שלך. יש לנו בעצם best practices וכלים שמאפשרים לך גם לבנות ארכיטקטורה נכונה וגם להיעזר בכלים שלנו על מנת להבטיח את החלק שלך, את ה-responsibility שלך בענן. ולא פחות חשוב ש-security זה ongoing effort. זה משהו שכל הזמן, זה משהו דינמי שכל הזמן צריך לדאוג לו, לפחות ברמת הניטור, לתרגל ברמת האינסידנט,
דברים משתנים, עולם מאוד מאוד דינמי. אז אני אסכם את זה גם מהצד שלי, כמי שעובד מול AWS וגם מול הלקוחות, עולם הסקיוריטי זה עולם מאוד מאוד רחב. AWS מספקים את הכלים, אבל יותר חשוב שאנחנו רוצים שהלקוחות יעבדו נכון. ולעבוד נכון, זה אומר או להשתמש, יכול להיות גם third party tool, יכול להיות ב-AWS Service, העיקר ליישם את זה בצורה הנכונה, ואנחנו פה בשביל זה, לעזור ללקוחות שלנו, בין אם איתך ביחד, עבדנו ביחד, אנחנו עובדים ביחד מול לקוחות, ובין אם זה כפרטנרים מול הלקוחות שלנו. בסוף כולנו פה בשביל הלקוחות. לקוחות שלנו, כן. בהחלט. אז שלומי, המון המון תודה. אני מודה שגם אני החכמתי בשיחה הזאת עוד קצת, ואולי ניפגש שוב, אני אראה, אולי אני אזמין אותך עוד פעם. טוב, תודה רבה, שמחתי להיות פה, והכי חשוב לעבוד נכון וסקיורד. נכון, תודה.